האמת לא הכנתי על עצמי לדבר, אבל על הרב דדש, גיסי אפשר גם בלי להכין לדבר. יש מאמר כתוב, בכל דרכיך דעהו, והוא יישר אורחותיך. מפרשים שהרבה פעמים אדם בחיים מתלבט. כל פעם יש לבטים אחרים, לעשות דבר הזה, לא לעשות, כן לגשת לפלוני, כן להעיר לו, כן לקבל את ההצעה הזו, לא לקבל את ההצעה הזו, לפתוח בית מדרש, לא לפתוח בית מדרש, הוא נבוך עם עצמו. ולא בכל דבר יכול לשאול רב. אז מה באמת העצה? באמת בים של ניסיונות, איך אדם יכול לעבור את הים הזה שמלא ניסיונות ולדעת לצאת בין חיל, להיות מרוצה בעיני המקום, שהקדוש ברוך הוא ירצה בו. זה שאני אומר, עיקר העבודה של האדם בעולם הזה, שהוא יעשה דברים שהקדוש ברוך הוא ירצה בו. ואתה ברחמיך הרבים תעבוד בנו ותרצנו, זו הבקשה שלנו. שנהיה רצויים לפני המקום. להקל מתפלל, באמת, אבל שבאמת יהיה רצוי לפני המקום. מה אדם יעשה? אדם באמת מבטאים. אז אומר שמואל, בכל דרכיך דעהו, תדע, אם אתה באמת אמיתי, ואתה באמת רוצה לעבוד את השם, מתוך כוונה שאתה רוצה באמת לעבוד אותו, לא לנסות. טבע הדברים, אדם מתחיל איזה דבר ואחר כך קצת מזניח. אבל אם אדם באמת הוא עקבי, והוא משתדל בכל דרכיו להכיר בורא עולם, כשאתה משתדל תמיד לדעת מה רוצה השם ממני, מה עליי לעשות, הוא יישר אורחותיך. כשאתה אמיתי עם הבורא, הוא יישר אורחותיך. זאת אומרת ככה, כשאתה לא מנסה לעשות דברים, בדרך כלל אדם לא אוהב לקבל מרות. ככה זה עם ישראל, וככה זה אנחנו, אדם בטרור. לא מקבל מרות, עם שעורף. ולא יכול לקבל תמיד מרות של הקדוש ברוך הוא. יכול להיות שעה, שעתיים. אני מוכן באמת להיות תחת השגחת השם. אבל להיות ככה תמיד, להיות חייל ככה בצבא השם, זה לא פשוט. להיות חייל בצבא השם לא פשוט. אבל אם אתה באמת חייל אמיתי ורוצה באמת לעבוד את השם, הקדוש ברוך הוא מראה לאדם את הדרך הנכונה. הוא מראה לו את הדרך הנכונה. אני יודע לא פעם ולא פעמיים, רבי ישר, זכר צדיק לברכה, היה אומר הקדוש ברוך הוא אוהב אותי. ככה אומר הקדוש ברוך הוא אוהב אותי. את לא רואה איך זה, מאיפה זה? תראה, אני רואה שאני עושה דברים כשיש לי ספקות, ואני רואה ברוך השם שיש לי הצלחה. אני מרגיש את אהבת השם. מאיפה זה נובע? זה מה שהזכיר המקנים, שיהיה בריא. הוא באמת היה אמיתי עם עצמו. הרב ישר היה אמיתי עם עצמו, היה עובד השם אמיתי. הוא היה מעיין נובע, באמת מעיין נובע. כל מה שעשה זה באמת רק מחשבה אחת, איך אני אמצא חן בעיני הקדוש ברוך הוא. מה אכפת לך? שבוע אברכים, יגיעו בזמן, לא יגיעו בזמן, לפתוח את הבית המקדש הכי חשוב. כמה יחזיר בתשובה, כמה נסע על כתפו. אני הייתי בימים הראשונים שהוא פתח את מפעל התרומה, בין היתר, הוא בתור מורה בבית ספר. סתם, זה עוד דבר בפני עצמו. אין לכם מושג איך שהוא היה, איזה מורה שהוא היה. הוא קיבל את המורה, יקיר המורים, הוא קיבל את ההודעה של יקיר החשוב שבמורים. מעולם לא היה בבית ספר, והיה אוהב את התלמידים מאהבת נפש. ואני זוכר כשהוא היה לפעמים חסר, ביקש אותי למלא את מקומו ותשמע, אבל תדייק, אל תאחר, תבוא בזמן ותדייק שהשיעור יהיה מושלם.
אכפת לו כל דבר לעשות שלמות. עכשיו, אתה מלמד תלמידים, אתה עושה שלך, לא, הוא גמר את הלימוד עם התלמידים. מה עם התלמיד הזה? מה קורה איתו? מה המצב שלו? עכשיו, סיימו את הבית ספר, הולך ומחפש, שולח אותם לישיבות. הוא היה דואג בעצמו לשלוח אותם. והיה בא מדבר עם ההורים. היו אומרים לו, הרב ישר, מה אתה מדבר? מי יפרנס אותו? אנחנו לא יכולים לפרנס את הילד, אנחנו לא יכולים להעמיד את הבן. הבן הזה זקוק לחליפה, זקוק מחר לרופא שיניים, זקוק מחר לסוודר. אמר, אני מקבל על עצמי. זה מבהיל. חוץ מהעבודה הזו שהוא קיבל על עצמו להכניס בהורים לישיבות, והיה נלחם עם ההורים לא היו מסכימים איתו. מי היה אז מותר לזה לשלוח לישיבות? מי זוכרת? לפני 60 שנה שכונת הבוכרים, מה זה לשלוח לישיבות? מה פתאום ישיבות? הם מכניסים להם בראש, תדעו לכם, אתם רוצים נחת, זה רק ישיבה. מפני הכבוד אי אפשר לומר, אני לא יכול לומר איזה תלמידים בישיבות שהיום הם תלמידי אחרים גדולים שמזכים את הרבים באופן נפלא, זה הוא. אז כתוצאה מכך שהוא קיבל על עצמו לשאת את העול הבסיסי של הפרנסה שלהם, הם מוכן להקים איזה קרן. אז אני זוכר שהלכתי איתו לסופר זריצקי, היה סופר זריצקי, סופר גדול. אז שאלנו אותו, הרב, אני רוצה לתת שם, למשל, שם למוסד הזה שאנחנו רוצים להקים, איזה שם נקרא לו? אז הוא חשב, אמר, אולי זה. עכשיו הוא אמר, מפעל התרומה. מה זה מפעל? הוא אומר, אני מבין שזה מפעל החיים שלך. הוא אומר, זה מפעל החיים שלך. אתה רואה בזה את מפעל החיים? אז זה מפעל התרומה. אתם מבינים מה זה מפעל התרומה? זה מפעל החיים שלו. הוא באמת, כשאומרים מסר נפש, הוא ממש קיטט את רגליו, ממש נאסוף פרוטה לפרוטה, ועשה קרן. זה מפליא, זה לא... אתה, מה אכפת לך חכם ישר? מספיק, בירושלים, אתה דואג לתלמידים בישיבה. לא רק תלמידי ישיבה בירושלים, גם בדרום, בצפון, עד היום שיהיה בריא, רבי חיים בנו שיהיה בריא, עד היום מקיימים יום מיוחד שבאים בני ישיבות ומקבלים חליפות, חולצות, זה הכל, איפה זה נולד? במפעל התרומה. זאת אומרת, היה אכפת לו על כל בחור. זה לא רק בהורים שכאן. תגידו, איפה רואים דבר כזה שאכפת לו כאן? אכפת לו מחוץ לעיר. הוא כשרצה להקים כולל, הוא אומר, אני רוצה להקים כולל הטוב ביותר, מה שהזכיר הרב. מיוחד ביותר, עם רמה מיוחדת, אברכים שילמדו, שיעלו ושישגשגו. זה היה מסע חייו. אני מוכן לומר לכם, על הכולל שלנו הקמנו, ברוך השם, וזכינו הרבה, זה הכל בזכותו. וכשהייתי אומר לו, זה האמת, לא, אבל הכל בזכותו. הכל היה בזכותו. ממש, הוא הקים ממש פעולה של תורה. דבר, זה צריכים לזכור, וזה דבר אדיר. אנחנו אומרים, מאיפה באמת למד, מאיפה שאב את הכוח הזה? איפה הוא למד את זה? שצריך באמת להיטיב איתנו מידת הטבה, בצורה מושלמת, לעזור לזה, להיטיב לזה. מאיפה זה בא? אנחנו בתפילה אומרים, כל יום גומל חסדים טובים. מהו רחום? ודבר קטן, ירחב. מהו רחום? אף אתה רחום. מהו גומל חסדים? אף אתה גומל חסדים. מה פירוש גומל חסדים? מה זה גומל חסדים? גומל חסד זה פירושו, אני עושה לך טובה.
הבית שלך שאתה מתנגד, אומר לו 15 מטר זה מסתיר לי, לא תתבייש לך, 15 מטר זה מסתיר לך, זה הרי צרות עין נוראה. אדם צריך ללמוד להבין עד מתי, אם הדבר הראשוני הזה, הבסיסי, אדם צריך שיהיה לו עין טובה, וזה היה לו עין טובה בצורה מושלמת לחמישה, באמת עין טובה. תראו שהוא בנה בית הכנסת, לא, שיהיה טוב. שיהיה טוב לכולם, שירגישו בנוח. ואתה תגיד, מה אתה טורח כל כך שיהיה? תראו איזה יופי. האחד שאנחנו נמצאים בו, תראו מה שהוא בנה פה, אתם לא יודעים מה הוא השקיע, כמה מחשבה, כמה מאמץ, כמה. לא, להיטיב, שיהיה טוב, שהקהל ייהנה, שהקהל יהיה מרוצה, שכולם יהיו מרוצים. מאיפה זה נובע? זה גומל חסדים, זה עין טובה. זה באמת המידה היסודית שהיה בו מאחר ישר עין טובה, וזה צריכים לבנות ממנו. אנחנו רוצים באמת לתקן את השנאת חינם, שנזכה באמת לבניין בית המקדש. כמה צריך לעבוד על זה, לראות את הטובה של האחר. לא לחשוב רק על עצמי. זה צריך לדעת, זה בא רק עם העבודה. בלי העבודה זה לא בא. באופן טבעי הוא אדם אגואיסט, אדם רוצה הכל בשבילו, הכל מגיע לו. כך אדם גדל, זה העבודה שאדם... אנחנו נולדנו בשביל לתקן את עצמנו. תראו תינוק, תיתנו לו שני משחקים. תשמע, אחד לך, אחד לאחיך. אז לא תמיד, אז הוא קשה לו. הוא רוצה את השניים. זה קשה לוותר. כי האדם בטבעו תמיד הוא מרגיש שהכל בשביל. הוא גדל יותר, אז הוא רוצה גם הכל בשביל. אבל זה צריכה להיות עבודה. זה עבודה. המהר"ל אומר, דבר מביא, הוא אומר אפילו אותם שבטבעם, ככה הוא אומר, חז"ל אומרים 99% מתים מעין הרע. אומר המהר"ל, נכון, מפני שיש אנשים שיש להם, שכשהם מסתכלים באותה שעה הם יכולים להזיק. פירוש הדברים הוא כך, מה פירוש עין הרע? אדם מדבר על חברו, שיש לו איזה דבר חשוב, הוא שואל, מתפעל, מה זה משפיע? הוא אומר, כל אדם נידון עם הכלל, כולנו נידונים עם הכלל. אבל בשעה שדנים אדם ביחידות, בעייתי הוא נתפס. מי יכול לעמוד ונגד ברוך? נתפס. מה עושה אותו אדם שמדבר? מעמיד אותו בדין. באותה שעה פותחים את הספרים של האדם הזה, זכאי לכך או לא זכאי? לא זכאי. מפילים אותו. הוא גורם. אומר המהר"ל, אבל תדע שאותו אדם שיש לו עין ומסתכל בעין הרע, זה בחובתו לתקן את עיניו, ויכול לתקן, ויתבע גם בעולם האמת. למה הסתכלת בצרות עין על חברך? למה לא דאגת לחברך? למה היית כזה, אסור לומר קנאי, ומסתכל על השני, כאילו חס ושלום, כאילו לוקחים ממך משהו, זה לא נכון. ותדעו, האדם חי הרבה יותר טוב, שהוא מסתכל בעין טובה על חברו. זה כלול במשפחה, בתוך המשפחה. זה בין שכנים, בין אדם לחברו. זה מתבטא במעשים היומיומיים. זה עין טובה של האדם, זה עין טובה. זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו. וזה באמת אפשר לדלות בחכם ישר. הכל, אם זה להיטיב לתלמידים, לכולל, עם אברכים, מה הוא לא עושה? תגידו, מי חושב, נשים אברכים, אז הוא דואג, שאברכים הרי, הוא מקפיד איתם שיבואו בזמן, זה על חשבון מי? על חשבון האישה. אז מי נפגעת? האישה. אז צריכים לפצות את האישה. אז אני חושב, רגע, אז צריכים לקנות איזה מתנה יפה גם לאישה, כדי שהיא תרגיש טוב, היא תסכים עם בעלה. בעלה יושב ודופק, היא תסכים עם בעלה. עכשיו, כשהוא מאלץ אותם לבוא, הוא יודע שיש כבר, יש יד שתומכת. תראו את המחשבה שלו ככה, הייתה מחשבה פוריה. באמת הייתה לו עין טובה משהו. העיקר שהוא היה ממש בעיין המתגבר לעזור, בעיין המתגבר לעשות לאחרים. הכל, בכל דבר, והכל בשלמות. שלמות בתפילה, שלמות במצוות. לספר לכם, אני פעם עשיתי מגילה. עשיתי פעם מגילה אצל סופר חשוב, הוא ראה אותה, אומר, באמת זה כתב יפה, באמת הייתה מהודרת. אחר כך הוא אמר, אני גם מזמין את סוף,
אחרי חודשיים אני רואה את המגילה שלו, וכזה לא טובה למגילה שאני הזמנתי, הוא הביא מגילה ממומדרת, הוא היה מחפש כל דבר את הטוב היפה, את היפה ביותר. ממש רואים את זה, איך אמר החכם אברהם, לשבת כאן זה תענוג להתפלל. אני אפילו בקושי שלי הייתי בא כאן פעמים, באמת תענוג. קצת בית המדרש, הכל. רואים פה שבאמת יש כאן באמת עין טובה בכל. באמת תפילה פה מתקבלת. באמת יש כאן אהבה ואחווה. וזה צריכים לראות ממנו כמה הוא מסר נפש. באמת, וזה אפילו על חשבון המשפחה. הוא מכניס לביתו אנשים, בלי חשבון. תעשה חשבון, אבל אנשים בביתך לא עושה חשבון. צריך להיטיב לזה, לא אכפת לי, על חשבון הבית, לא מעניין. כיבוד ההורים שלו, כיבוד אבאים. באמת זה צריך לדעת את זה. כיבוד אבאים שלו זה היה דגל, באופן נפלא ביותר. היה כל ליל שבת. הוא הולך לאמא שלו, הוא גר פה, כן? הוא הולך לאמא שלו בבוכרי. אחרי תפילה, לפני סעודה, יורד על בוכרי, לעלות כל העלייה שהיה קשה לו. עולה את העלייה, לפעמים היה חוזר גם אחרי הסעודה לבוכרי ללכת לאמו. הוא עושה את זה. כל יום, בבוקר, קם בבוקר דבר ראשון מטלפן לאמו. עם אבא שלו, מה לא עשה לאביו, שאביו היה בימים מחלתו. על איזה רופא הוא לא חשב, שאף אחד לא עושה מה שהוא עשה. הוא יודע עם ההורים שלו. נקודה בהם שלו זה היה מופתי. לא נהנה הוא זכה לאריכות ימים. מופתי. באמת הוא היה לתפארת. וגם לפעמים שהיה נראה קשה. זה קשה, זה לא בתוכו. זה היה אופי, אבל באמת, אבל כל כולו היה באמת רק לתת, לעשות חסד, להיטיב. רצון של הדברים שאמרנו, הנה יש בטוב, ונלמד ממנו באמת להשתפר, להתחזק, באמת לעשות רצון השם. בזכות זה נזכה בעזרת השם לגאולה השלמה.